את הבא בתור אין צורך להציג, כי שמה הולך לפניה, ומה זה הולך? מפליג. פעם שעברה היא ניסתה לאלתר ויצאה לה מופע כמו של ירדנה ארזי, ועכשיו באמת קבלו אותה, כרמל אשכנזי! שומעים אותי עד איזה מרחק? טוב, הקדמה קצרה שהיא תקדים את הסיפור. לפני פחות משבוע חגגתי 24. ואתם יודעים, בן אדם אמור כזה, כשהוא מתקדם בחיים, כשהוא מזדקן, הוא אמור להתבגר, להצליח להתמודד עם כל מיני דברים. אבל יש דברים שלא משנה מה תעשה, אתה תדחה ותנסה להתחמק מהם. אז לכן נכתב השיר הבא. שאני מיד אתחיל. רגע, אני חושבת. אוקיי, שומעים? אוקיי. איך להינצל מלהתנצל? לעמוד תמיד בצל, לא להתעצל, לשתוק, לחיות את החיים מרחוק, לקחת נשימה, ברוך, לתמרן, מסביב לברוך, לדעת לקפל ולעזוב, להחזיק בלב קרוב, להיות אדם טוב כשרע, להתנהג כאילו אין ברירה, לקחת נשימה איטית, להניח שוודאי טעית, לזנוח את הכעס השועט, להניח בצד גם את העט, למצוא פינה ליד הקיר, לסגור את החלון גם אם אין לי פה אוויר, והעיקר רק להיות אדם זהיר, להיות אדם זהיר ולא לפגוע, להרחיק ממני כל טיפה של רוע, להתקלה בתוך עצמי, להתגלגל בין הפינות, להיזכר בתוך נפשי בכוונה נבנו קירות, להישבר, להסתער, לשרוף קשרים, להתנער מאוחר מכדי להתחרט, להתבלע ולעשות שוב את אותו הפירואט. איך להתנצל נכון. לגייס פלא קיצוני של היגיון, למסך ולטבל קצת בז'רגון, למקם את המילים על הלשון בזווית שתבהיר לכולם, את יודעת שטעית, שתשאיר גם מקום לסליחה. לשימוש גם בלב, הבעת חרטה בטון כואב, בטון קשיח, ולא לשכוח להגדיל ולהבטיח להיות אדם שפוי. נו, אחד כזה צפוי. לברוח לניטרליות טיעון, לנווט היטב, לא לאבד את הכיוון, להישיר מבט כמעט הגון ולקוות שהשופט לא מזהה את הניגון. ומכאן, בלי לגחך, בלי לחייך, להמשיך ולהלקות קצת את עצמך. לשמור על שקט בגופך ולהבטיח את קולך שלא ירעד, אולי רק מעט. להתפורר לאט לכדי שורות, להימנע מחבטות לשון נוקשות, להיכנע, איך לא. לקלישאות, להתנצל על זה מספיק, להודות שגם עליי כל הנאום הזה מעיק. לברוח לדוגמה יפה שאין בה צורך, להתנצל גם על האורך. את הדרך לפלס בין מוקשים של חרטות, להבטיח הבטחות מבלי לחתום על העובדות, לוודא שיחזיקו עמדותיי בימי השר, להתנצל לפני עצמי ולנעול שוב את השער. זו אינה עת לטעויות, מילים שיזנחו הן יהפכו לחרטות, לעכבות של יום רגוע, לעצבים, לא עוד אירוע התנצלות, רב נפגעים. תודה.